לכולם, שמי רונית הראל ואני עורכת את כנס נשים ועסקים. יום גדוש לפנינו ואני מציעה שנתחיל. תודה רבה לכל מי שבא ולכל השותפים שלנו לכנס. I'm Eileen Lang, I'm President and CEO of Catalyst and I'm thrilled to be here with you today to celebrate the 100th anniversary of International Women's Day and to launch the Catalyst Initiative in Israel with the Strauss Group and the Israel Women's Network. Companies and countries around the world are adopting our system, and it's based on a core belief that until women achieve parity in decision-making, agenda-setting, business leadership roles, they will be marginalized in every other arena. So let me speak to the men in the audience. Go get mentored by a woman, and women, mentor a man. Israel's a very diverse country. With so much to gain from advancing its talented and educated women into leadership. As a Catalyst Census partner, we welcome you as we all look to the future and the opportunities for women to contribute as equal partners with men. Toda rabah. דוח קטליסט בישראל יצא לפועל בזכות חזונן של שתי נשים, יושבת ראש קבוצת שטראוס, אופרה שטראוס, ויושבת ראש אגודת הידידות והידידים של שדולת הנשים, אלה גרה. שתי נשים אלו היו הכוח המניע מאחורי הפרויקט כולו, ועל כך מגיעה להן התודה. אז תודה רבה. גם פה בכנס הזה ונשים שמשתתפות בו, גם נשים שלא קוראות לעצמן פמיניסטיות, אני מאמינה ששחרור האישה, שזכויות האדם הבסיסיות שאנחנו מבקשות לעצמנו, הן נר לרגליהן. קולנו ישמע לא רק בנושאים שנחשבים לנשיים, כמו חינוך ורווחה, אנחנו נאבקות שקולנו ישמע גם בנושאים שנחשבים לגבריים. תודה רבה. איך הגיע הרעיון? מאיפה בא לי הרעיון הזה להשיק את קטליסט פה בארץ? הוזמנתי על ידי חברתי אינדרה נוי, שהיא היום נחשבת לאישה הכי משפיעה בעולם ונמצאת בכל הרשימות כמספר אחת, היא נשיאת פפסי, להיות זבוב על הקיר, אבל חלק מצוות של 30 המנכ"ליות החזקות ביותר בארצות הברית, שהחליטו להתכנס 4 פעמים בשנה ולשנות את המספרים שתכף נראה לכם שנמצאים גם בארצות הברית. במשך 5 שנים אנחנו נבדוק מספרית כמה נשים יש בדירקטוריונים ובהנהלות, וחמש שנים, אחרי 5 שנים נראה האם גם בישראל, במקומות שבהן יש יותר נשים או יותר גיוון בחדרי ההנהלה והדירקטוריונים, האם התוצאות העסקיות יותר טובות. ואני רק מקווה שהמספרים שהבאנו היום הם תחילת הדרך גם למדוד וגם להצליח טוב יותר, ושנוכל להראות פה מספרים טובים יותר בשנים הבאות. תודה.